שלום. אני הולך לדבר עכשיו על פלטפורמה מחשבתית להבנת המנגנון של הפחד. לצורך ההבנה הזו נשתמש בתורה של הרבי נחמן מברסלב, מהספר ליקוטי מוהר"ן, תורה ס"ד. אני אנסה לפשט ולהסביר דברים שבדרך כלל לא רואים אותם, ויש סיבות לכך שלא רואים אותם, ואני אנסה להסביר אותם. אני אקרא כמה קטעים, וכל פעם אני אעבור על איזה קטע ואני אנסה להסביר אותו, ואני אנסה להראות את הפרקטיות שלו בחיי היומיום, כי סתם בתור פילוסופיה אותי באופן אישי זה לא מעניין. התורה ס"ד מתחילה ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתי כי אני אדוני וכו', אינני מביא מחר הרבה בגבולך. יש פה איזה סיפור שאלוהים אומר למשה, נותן לו את הסיבה שבני ישראל יוכלו לראות את האותות שלו, ולכן הוא הכביד את לב פרעה. באופן הרגיל שאתה קורא את הסיפור הזה, את הראשית של הסיפור שהוא הכביד את לב פרעה, שהוא בסוף יוצא הרשע בכל הסיפור, הוא רשע בגלל שהוא קיבל פקודה מאלוהים, הוא לא עשה את זה מעצמו. ומכאן מתחילה התורה, וננסה להסביר מה החשיבות של יצירת הרע הזה בפרעה, כדי שנוכל, שבני ישראל יוכלו להבין את האותות שנובעים מהרע הזה כביכול. אז הוא ממשיך כך, הוא אומר כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, רצה לגלות את רחמנותו, ואם לא היה בריאת העולם, על מי היה מראה רחמנותו? ועל כן ברא את כל הבריאה מתחילת האצילות, עד סוף נקודת המרכז של העולם הגשמי, כדי להראות רחמנותו. זאת אומרת, הוא רצה להתגלות, כי מה זה אלוהים בלי מי שיראה אותו? אני לא נכנס לזה כי זה לא כך פרקטי, אבל אנחנו נמשיך עם זה ונראה לאן זה מוביל. וכאשר רצה השם התברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו, מחמת שהיה הכל אין סוף, על כן צמצם האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי, ובתוך החלל הפנוי הזה נתהוו כל הימים, המידות שהם בריאת העולם. וזה החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם, כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם, וזה הצמצום של החלל הפנוי. אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא, כי צריך לומר בו שני הפכים, יש ואין. מה הכוונה? הכוונה שכדי לברוא את העולם היה צריך מקום פנוי מעולם, וכדי ליצור מקום שהוא פנוי מעולם, צריך אלוהים לפנות ממנו גם את עצמו, כדי שיוכל לברוא בו את משהו שהוא לא. לכן הוא ברא קודם כל את החלל הפנוי, ואחרי שהוא ברא את החלל הפנוי, לתוכו הוא יצק את התוכן של העולם. באנלוגיה, החלל הפנוי יכול להיות, אם רוצים לכתוב ספר צריך דף לבן, כי אחרת אין על מה לכתוב את המילים. ובדף הלבן למעשה אין שם שום דבר, אין כלום. הוא לבן, הוא ריק מתוכן, רק צריך לזכור שאת הדף הלבן גם יש לו משהו שיצר אותו מאחוריו. נמשיך. כי החלל הפנוי הוא על ידי הצמצום, שכביכול צמצם אלוקותו משם, ואין שם אלוקות בכלל. זאת אומרת שאין שם שום דבר שקשור לאלוהים, אז בוודאי מה שאלוהים יצר,
לא יכול להבין את המקום שכביכול אין בו אלוהים, והדגש הוא על המילה כביכול. כי אם לא כן אינו פנוי והכל אין סוף ואין מקום לבריאת העולם כלל, אבל באמת לאמיתו בוודאי, אף על פי כן, יש שם גם אלוקות, כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו. באנלוגיה הזאת, שגם הדף הלבן של הספר, שהוא מאפשר בכלל כתיבת ספר או כתיבת מילים, גם אותו יש לו מקור וגם יש מי שייצר אותו. והוא מוסיף, וכאן אני מקצר, החוכמות שאינן חוכמות, אלא מחמת שהם עמוקים ואינם משיגים אותם, מחמת שהן נראים כחוכמות. זאת אומרת שהשכל שמופיע בחלל הפנוי, זה חוכמת שאינן חוכמות, כי לא כתוב שם שום דבר, אין שם מילים, אין שם אלוקות, אי אפשר להשיג אותו, וזה מקום שבלתי ניתן להגדרה. מה זה אומר שזה בלתי ניתן להגדרה? שאתה מגיע למקום שהוא, מבחינה שכלית, הוא חוסר ודאות, והחוסר ודאות הזאת הוא הגורם המרכזי לפחדים של הבני אדם. בגלל הניסיון שלנו לנסות ולהסביר דברים שאין יכולת, אין אפשרות בכלל להסביר אותם, אנחנו, או אני יותר נכון, מקבל סוג של חרדה, ואני רוצה לברוח משם. עכשיו הוא ממשיך. כי כן, יש שם כמה מבוכות וקושיות אצל המחקרים שבאמת אינם שום חוכמה, והקושיות בטלים מעיקרה, אך מחמת שאין בשכל האנושי ליישבם, על ידי זה נדמים לחוכמות ולקושיות, ובאמת אי אפשר ליישב אלו הקושיות. זאת אומרת, כשאתה נתקל בפחדים שלך, אתה מנסה, או מתחילות לעלות שאלות, מה זה, איך אני מתגבר על הדבר הזה? ואתה צועק הצילו, ושום דבר, אין מענה, אין קול ואין עונה, ואתה נמצא שם לבד, ואין מורה שיעזור לך, אין אף אחד שידריך אותך, ואתה חרד. כי אלה הקושיות של האפיקורסות על באים מהחלל הפנוי, אשר שם, בתוך חלל הפנוי, אין שם אלוקות כביכול, ועל כן אלה הקושיות באים משם, מבחינת חלל פנוי, אי אפשר בשום אופן למצוא להם תשובה, היינו למצוא שם את השם יתברך. זאת אומרת, אין הצלה, בתוך הפחד שלך, ששם נגמרות המילים, אין אף אחד שיכול לעזור לך, אין מילים. כי אילו היה מוצא שם גם כן את השם יתברך, אם כן לא היה פנוי, והיה הכל אין סוף. על כן, על זאת נאמר, כל באיה לא ישובון. לא ישובון, זאת אומרת שאתה רואה את המקום הזה, אתה חושב שאתה מדרדר לסוג של תהום, הפחד, ואף אחד לא יכול לעזור לך. כי אין שם מילים, אין עוזר. החלל הפנוי גם אפשר לדמות אותו למסך של סרט, שהמסך, במסך עצמו אין שום סרט, אין שם כלום. אם אתה תיכנס לתוך הסרט ותנסה להבין את המקור שלו, תגלה שהמקור שלו בכלל זה סתם חתיכה של בד לבן, ואין בו הסבר לדברים האלה, ואתה יכול להיכנס למצב של חוסר ודאות מוחלט. כמובן, לא לשכוח גם את המסך של הסרט יש מישהו שייצר אותו. ואני חוזר על זה כמה פעמים, כי תכף אנחנו נגיע פה לחשיבות של זה. ורק ישראל, על ידי אמונה, עוברים על כל החוכמות. זאת אומרת, שבמקום שאין חוכמות, שהחוכמות אינן חוכמות, זה נקרא אמונה. אמונה זה מקום שאין ידיעה, אפילו זה לא ידיעה שמישהו אחר אמר ולא הוכיח לך, אלא יש לך אמונה אחת. האמונה האחת שהמקור של הפחד שלך, שאתה מתבונן בו, או החלל הפנוי, או על הדף של הספר, אם הוא לא היה קיים, אתה לא היית קיים. כי החלל הפנוי קדם לבריאת העולם, הדף הלבן קדם לבריאת הספר, המסך קדם ליצירת הסרט, והמקום שאתה לא יכול להגדיר אותו, או הפחד הכי עמוק שלך, הוא החלל הפנוי שמהווה אותך בעצמך. וכשאומרים את המילה ישראל, אז ישראל זה ישר לאל, או להביט למקום שאין משם תשובות, אין שאלות,
אין מילים, בחינת אמונה, בחינת תפילה, זאת אומרת, מקום שהוא שיא המדיטציה. מבחינה מדיטטיבית אתה מסתכל על הכלום, על ההפך הגמור שלו. ואפילו על ידי האפיקורסות הזאת הבאה מהחלל הפנוי, שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה, כי השם יתברך ממלא כל העולמים וסובב כל העולמים, נמצא שהוא כביכול בתוך כל העולמות ומסביב לכל העולמות, וצריך לפרש כביכול בין המילוי והסיבוב, שאם לאו, אם כן, הכל היה אחד. זאת אומרת, אם אתה לא היית מפחד, אז הכל היה אחד, ואתה לא היית קיים. זאת אומרת, האחדות, הנפרדות הזאת בינך לבין הפחד, היא מה שמחיה אותך. ואם זה לא היה קיים, והכל היה אחד, מה שייך בכלל לדבר? על כן, מבחינת החלל הפנוי, שמשם צמצם אלוקותו כביכול, ובתוך זה ברא את כל הבריאה, נמצא שהחלל הפנוי מקיף את כל העולם, והשם יתברך שהוא סובב כל העולמים, וסובב גם על החלל הפנוי. זאת אומרת, גם המקום שאתה מפחד ממנו פחד מוות, שאתה לא מצליח להגדיר אותו, גם בו יש סוג של שכל, זה לא חוסר ודאות מוחלט, זה שאתה לא יכול להסביר אותו במילים או במחשבות, יש את המילה אמונה, שכרגע כל דבר מה שאני יכול להגיד לכם זה רק לנסות לחוות את זה, שיש משהו שאתה יכול לסמוך עליו ואתה לא יכול להגדיר אותו במילים. ועל כן שייך לומר, ממלא כל העולמין, היינו כל הבריאה שנבריאה בתוך החלל הפנוי, וגם סובב כל העולמין, שגם מסובב את החלל הפנוי. זאת אומרת, גם הדף של הספר, גם המסך של הסרט, וגם המקור של הפחד, כולם יש להם מקור, והמקור הזה הוא מבחינת שתיקה, אין מה להגיד עליו. אתה יכול לחוות אותו, ואתה יכול להתחיל להבין שהוא ההפך שלך והמשלים שלך. והנה שמאמינים שהשם יתברך ממלא כל העולמין, סובב כל העולמין, מאחר שהוא סובב כל העולמין, היא כן שגם החלל הפנוי בעצמו נתאווה מחוכמתו יתברך, ובוודאי לאמת לאמותו יש שם אלוקותו יתברך, רק שאי אפשר להשיג זאת ולמצוא את השם יתברך כנ"ל, כי על כן הם עוברים על כל החוכמות והקושיות והאפיקורסיות שבאות מהחלל הפנוי, כי יודעים שבוודאי אי אפשר למצוא להם תשובה, כי אם היה להם תשובה, היינו שהיה מוצא בהם את השם יתברך, ואם כן, לא היה החלל פנוי. ועל כן ישראל נקראים עיוורים, על שם שהם עוברים באמונתם על כל החוכמות. מה זה עיוורים? עיוורים זה שאתה מגיע למקום שיש בו פחד, ואתה עובר, בלי שום ידיעה, אתה סוג של מתאבד, אבל אתה לא ממש מתאבד, כי אתה יודע שהמקום שאתה נכנס אליו זה ההפך שלך. זאת אומרת, הפחד שלך שבולם אותך הוא גם זה שמחיה אותך, ולכן זה נקרא לשון עברי מהמילה עובר, שאתה עובר לפחד, גם סוג של עיוור, כי אתה גם לא רואה, כי אין לך שום אפשרות להגדיר את זה, ואתה משתמש בחוכמות שאינן חוכמות, ועל כן השם יתברך נקרא אלוקי העברים, מלשון עבר הנהר, לשון צדדים. זאת אומרת שאתה נכנס לפחד שלך, למרות שיש אי ודאות, ואתה משתמש באמונה, או בידיעה שהחוכמות שעצם זה שאינך יכול להגדיר את מה שקורה, עצם זה שאין לך חוכמה שבאה משם, זה סוג של חוכמה אחרת או אמונה שבזכותה אתה בכלל קיים. היינו שאלוקותו מסובב גם על החלל הפנוי, הבא על ידי הצמצום, שצמצם האור על הצדדים, על כן ישראל נקרא עבריים, על ידי שאמונתם, שמאמינים שהשם יתברך אלוקי העברים כנ"ל, הם עוברים על כל החוכמות ועל מה שאינן חוכמות. ובוודאי צריך להיזהר, לא לברוח ולהימלט משם.
אומר כן לברוח, אני אומר לא לברוח.